back. You see things in life and you'd be surprised what you see. Life, your whole life is changes. You go through changes in your life. 1 second, you got it made. Next second, you're down in the dumps. And it goes back and forth throughout your whole life. 1 second, you got the most beautiful girl in the world. Next second, you don't even have a girlfriend no more. And it goes back and forth, you know? And this is life, man. It's changes. This is what you got to go through throughout your whole lifetime. Never land. אתה יכול להיות מוכשר כמו שד. אתה יכול למצוא חן בעיני כולם. אתה יכול לנסות לכתוב שירה, ללמוד מחשבים, לעצב מוצרים, להמציא סלוגנים, להיראה על עכברים. אתה יכול להיות הכי רגיש בעולם, לטפל בנכים, לעשות מילואים, לחתום בלשכה, להבריק בפגישה, לבנות ארמונות באוויר, לחשוב שאתה כמו כולם. הירח מלא, ההורוסקופ מבטיח, תקרא תהילים, תעשה מדיטציה, תתחבר פנימה, תתקרב לדעת, תתרחק מהמציאות, תשבור טלוויזיה, תעשה קצת מוזיקה, תפתח בדרושים, תשלח קורות חיים, ובעזרת השם וההייטק תחכה שהכל יסתדר, ורק אז תתקשר למספר שנתנו לך, שיהיה לך מה לספר לה, שלא תחשוב שאתה כלומניק. בסוף יעשו ממך סרט, יקנו את היצירות הדביליות שלך בהרבה כסף. כסף שכל כך רצית, שכל כך קיללת. תעשה רשימה, תסדר את החדר, תבשל משהו, תמכור משהו, תקנה אוכל לכלב, תאכל משהו, הסיגריות נגמרו, תעשן משהו, אולי זה בוטל ארוך מלילה קצר, תתקשר להורים, חברים, תרים את השפופרת, תקווה שיש צליל של תקולי עמוס. תנסה להבין שהחיים קצרים, בפעם 1, 2, 3 ניסיון, תתאהב בשכינה. תוותר עליה, תקנה בנורמלי, תכה על חטא שלא חטאת, תתקרב, שנייה, לא שומע, תהרוג יתוש, תחשוב על הגלגולים שלו. תתקשר, כי יש מקום בטבריה, שם הנצח ממתין לי בתוך טבעת. אתה מיוחד, אתה רגיל, אתה סטנדרטי, אתה בזרם ומחוצה לו.